נניח שאת ממש לא יכולה להעביר את היום בלי לדעת מאיפה הכובע החדש של נינט, או שאתה לא מסוגל להתרכז בעבודה לפני שתברר מאיפה הג'קט שלבש ג'קי. אתר חדש נותן מענה לכל השאלות הרות הגורל האלה. אתר מאיפה? שלום דנה. שלום נעמה. זה מעסיק גם בנים? כמובן. באמת? חשבתי שזה רק אצלנו. מאיפה קנית? מאיפה קנית? זרה, כבר סיכמנו על זה שלשתינו יש את אותה חולצה, נכון? מאיפה הרעיון? בעצם הרעיון נולד, קודם כל אני דוגמנית במקצוע שלי. כן. ובעלי הוא סטארט-אפיסט בתחום ההייטק. וחברה שלי דוגמנית, שקוראים לה הודיה אוחיון, אמרה לי שהיא רוצה לבנות איזשהו אתר אינטרנט, ורוצה לפגוש את בעלי, ככה לראות אם הוא יכול לעזור לה. ותחום הדוגמנות פגש את תחום ההייטק. שניהם יזמים בנפשם, נפגשו לפגישה, אחרי כמה פגישות, הם בעצם הקימו את המיזם שנקרא מאיפה. איך לא חשבו על זה קודם? שאלה טובה. אז איך זה עובד? בעצם תחקירן ותחקירנית של מאיפה מגיעים לכל האירועי יח"צ שקיימים, יחד עם צלם של מאיפה, והם מתחקרים את הסלב, מה הם לובשים. שואלים אותם מאיפה הג'קט, מאיפה החולצה. הם משתפים פעולה? כן, הם מאוד משתפים פעולה. יותר מזה, עכשיו כשהם רואים את התחקירנים של מאיפה, כבר באים אליהם, הג'קט שלי של זרה. רגע, הם בכלל יודעים מה הם לובשים? כי לחלקם יש סטייליסט שמלביש אותם. דווקא יש לנו סיפורים מאוד מצחיקים מזה. לפעמים הם פושטים את הבגדים, מראים לנו את הג'קט, אומרים לנו, תצלמו את התווית, זה המותג. כן? כן, ויש כאלה שגם יורדים לפרטים הקטנים, מראים לנו מאיפה הגרביים, מאיפה התחתונים. זה לא מעניין. בעצם תלוי של מי. כן, נכון. כן. מה הפרט הכי מעניין שהשגתם? אני חושבת מאיפה האוטפיט שבר רפאלי לבשה לפרמיירה של הסרט שלה. אתם שמים רק דברים שאפשר להשיג אותם פה בארץ? לא, אנחנו בעצם שמים הכל. כי ברגע שאת עומדת על פריט הלבוש, ואת מקליקה, את מגיעה לאתר אופנה של הבגד. ואת יכולה לרכוש את הבגד. אז... את בעצם נכנסת ישר לאתר שלהם. כן, כשמקליקים ישר מגיעים לאתר אופנה. הבנתי. זה נחמד. כן, זה מדהים. כן. יש לכם גם ביקורות אופנה? אתם מחלקים שם איזה כוכביות, משהו? לא, לא. קודם כל, אנחנו מגדירים את עצמנו כאנציקלופדיה של מי לובש מה. איזה סלב לובש איזה מותג. ואם זה לא נכון ולא עדכני ולא אופנתי? אנחנו מפרגנים, וגם, שוב, זה מקור מידע לגולש, לדעת מה נעמה לבשה לתוכנית. את זה אהבתי ואני רוצה. בדיוק, הם החליטו מה הם אוהבים, מה הם לא אוהבים. אנחנו לא מעבירים ביקורות, אנחנו מאוד מפרגנים. אתם יודעים מי נכנס יותר, נשים או גברים? נשים נכנסות יותר. כמה מפתיע. כמובן. נשים נכנסות יותר, אבל אני יכולה לגלות לך שגם גברים נכנסים. כן. מי הכי מעניין עכשיו? על מי הכי הרבה קליקו? כמובן, על יוצא האח הגדול. כמובן. על ג'קי, על סיוון. הם גם נמצאים בכל האירועים האחרונים. תמיד זה ככה, נגמרת תוכנית ריאליטי, ואז את יכולה לראות באירועים החדשים את כל היוצא ריאליטי. אבל את גם סוג של סלב, הדוגמנית, מדגמנת, את מצלמת גם לפעמים מה את לובשת? כמובן. את עדיין מדגמנת? כן, אני עדיין מדגמנת, אני מדגמנת מגיל 15. ואני מגיעה לאירועים בתור... כן, מגיעה לאירועים בתור דוגמנית. וכן, מצלמים גם אותי, אני נמצאת גם קצת באתר. הקשר שלי זה יותר הקשר של, בעצם של שי והודיה, שהאתר שלהם. וקשר נוסף ומגניב דווקא, שאני מגיעה לכל התצוגות עם מצלמה שלי. ואני מצלמת את מאחורי הקלעים, את המייקינג אוף. ואת כל השטויות שאנחנו עושות. למשל, לפני יומיים הייתה לנו תצוגה מ-5 בבוקר, צילמנו את הבנות איך שאנחנו מגיעות בבוקר, תוך כדי ההכנות, טיפור שיער, מאחורי הקלעים, תוך כדי התצוגה אנחנו מצטלמות, ואחרי זה אנחנו מעלות את זה למאיפה, גם מה הדוגמניות לובשות, וגם מאחורי הקלעים. זאת אומרת, זה משהו ש... כי אנחנו רוצים לדעת הכל. נכון. ומה המודל העסקי? איך אתם מרוויחים? כשאת עומדת על הסמלה באתר עם העכבר ואת מקליקה, בעצם תוכלי לקנות, להגיע ישירות לסמלה ולקנות את הסמלה דרך האתר. אוקיי, וככה אתם... כן, וגם פרסומות כמובן. יש עוד איזה שהם חלומות? אולי אנחנו נקדים אותך. כי זה רעיון נפלא, לא יודעת איך לא חשבנו על זה לפני.
כן. החלומות הם להמשיך לדגמן מבחינתך? מבחינתי, האמת שאני מסיימת את השנה תואר שני במנהל עסקים, התמחות בשיווק ופרסום. כמובן. אז זה התחום שמעניין אותי. אבל כל עוד תהיו לך לדגמן, אז למה לא? זה מנפח את האגו, למה לא? טוב, תודה רבה. ילדים עדיין אין. עוד לא. תקשיבי לה, תרשמי כל מה שהיא אמרה. אוקיי. טוב, תודה רבה לכם.